פרשת מקץ, אחת הפרשות האהובות אליי, פרשה שלרוב נקראת בשבת חנוכה, שבת שהרבה מהמשפחות יושבות יחד. הסיפור של הפרשה הזאת הוא סיפור על מתח קשה בין אחים, אחים שרבים, יוסף שנופל לבור ולאחר מכן נאסר במצרים, הוא זה שמקבל את ההזדמנות שלו ואת התכונה שלו של לפתור חלומות, מיישם בהזדמנות שנקראתה בדרכו. וככל שמתקדמת הפרשה, אנחנו רואים את השבר הגדול שבין האחים הולך ומשתקם. המשפחה היא משפחה אחת, למרות הוויכוחים, הסנאות, הקנאה. צריך תמיד למצוא את המאחד ואת המשותף ואת הבנייה של המשפחה. הפרשה הזאת מלמדת אותנו שאין דבר יותר חשוב ממשפחה, וצריך תמיד למצוא את המאחד, את המשותף ואת המתנה היקרה ביותר שיש לנו כבני אדם, את המשפחה שלנו.